כן. כן? טוב. אז היום נדמה לי שזוהי הפגישה מספר 53, 18 בנובמבר 2020. אנחנו היום רוצים, אני מניח שכולנו רוצים, לגמור לקרוא את הפואמה פן יבלובסקי של מוישה לייב הלפרין, אבל כהרגלי אני רוצה להתחיל להגיד משהו על הספר של דוקטור מוניק דהן, על הפסיידונים קצטניק, הספר נקרא הפסיידונים קצטניק והאחר. והספר, אם אני זוכר, יש לו ביבליוגרפיה ב4-5 שפות, אנגלית, עברית, יידיש, צרפתית, זהו, כ4 שפות, אם לא יותר. והביבליוגרפיה, יש לה חלק גדול של מאמרים תיאורטיים, בצרפתית ובאנגלית ובעברית, על חקר השמות. ומשם היא מנסה ללכת להבין מה זה שם בדוי, מה זה שם עת, ומה קרה ליחיאל פיינר, שזה שמו האמיתי של קצטניק, שהוא היה צריך לחתום בשם קצטניק על הספרים שלו על השואה. כל 6 הספרים שהוא כתב על השואה, הוא חתם בשם קצטניק. וזה הוגש כדוקטורט לאוניברסיטת בר אילן, ובשנה האחרונה זה עבר התאמה לספר. האחדת הכתיב וקצת עריכה של השפה, ובעיקר הוספת מפתח שמות ועניינים. והספר מבוסס על 2 מהלכים עיקריים. קודם כל, הבנת כתבי קצטניק והשם קצטניק על רקע תולדות היהודים תחת שלטון הנאצים, בגטאות ובמחנות. והדבר השני, הבנת ספרי קצטניק על יסוד הביוגרפיה של חייו, גם לפני השואה. ולכתוב או לנצל את הביוגרפיה של חייו, של יחיאל פיינר, איך אני אומר בארמית, לאו מילתא זוטרתאי, זה לא דבר קטן, כי אף אחד לא כתב ביוגרפיה של פיינר, והוא בעצמו ניסה למחוק כל זכר של חייו בין 2 מלחמות העולם, ולכן המחברת ליקטה פירורים של ביוגרפיה מכל מיני מקורות. יחיאל, אתה נעלמת לנו. disappear, פרופסור disappear. אוקיי. בכל זאת, היא הספיקה להקים סכמה של תקופות שונות בחייו של יחיאל פיינר,
עד לשואה ובזמן השואה ואחרי השואה, שהרי הוא היה ניצול אושוויץ, ושמו הידוע זה יחיאל דינור. אז יש לו בעצם 3 שמות בסיסיים. יחיאל פיינר שמו האמיתי, אחר כך קצטניק כמחבר ספרים על השואה, ואחרי השואה הוא מוכר כיחיאל דינור. הספר הזה אני מקווה יופיע בעוד כחודשיים, וזה יהיה חיבור היחיד במינו שמנסה להבין למה השם קצטניק, מה התפקיד של השם קצטניק כמחבר הספרים של פיינר על השואה. וכדי לסיים את הסיכום שלי על החשיבות של הספר, אני אגיד שהמחברת מוניק דהאן משתמשת במודל אנליטי שהיא בנתה, והמודל מתבסס על 3 תיאוריות פילוסופיות אנתרופולוגיות. התיאוריה הראשונה עוסקת בתפקיד המיתוס בספרות. אני תמיד טוען שבלי מיתוס אין קיום לכל תרבות. ואולי אני אומר דבר שהוא הרטי, כפירה בעיקר, אבל כך אני מבין שהתורה זהו המיתוס של העם היהודי. הרי אנחנו לא חיינו בזמנו של אברהם אבינו, יצחק ויעקב. ולדעתי יש סיכוי גדול שמה שהגיע לידינו זה בדיוק החומר המיתי שמעצב את הזהות היהודית במשך הדורות. אני לא יודע אם אתם מסכימים או לא, הרי יהודים חרדים ומאמינים שהתורה ניתנה לנו משמיים, כן? אני לא יכול להאמין בזה. גם באוניברסיטה העברית, בחוג למקרא, לא מאמינים בזה ומדברים על ביקורת המקרא. השיטה הזאת שמנסה להבין איך התחבר התנ"ך, והגוש השני של חומר תיאורטי להבנת קצטניק, זה כל מה שנכתב באופן תיאורטי על היחס בספרות או בפילוסופיה אל האחר, אל משהו שזה לא אתה. ובספר של דוקטור מוניק דהאן, עמנואל לוינס, הפילוסוף הצרפתי, מככב מבחינת העניין של חשיבות האחר בזהות העצמית של בני אדם ושל סופרים. והגוף התיאורטי השלישי שעליה היא מסתמכת להבנת הפסיידונים קצטניק, זה התפקיד שממלא הריטואל במצבים של משבר. וודאי שהשואה הייתה בשביל כל אחד שהיה שם מצב של משבר, ועד כמה שהפסיידונים קצטניק קשור לריטואל, לטקס של החלפת שם. בדרך כלל,
ובזה אני אסיים את ההערות שלי, בדרך כלל כשמישהו כותב דוקטורט, אז יש דרישה סטנדרטית, שלא תמיד מסבירים אותה, של המדריכים, איפה הרקע התיאורטי למה שאתה כותב. ואדם באקדמיה חייב בביבליוגרפיה שלו, כן, לרשום רקע תיאורטי לנושא שהוא דן בו. בספר של דוקטור דהן, אני יכול להעיד, כי קראתי את הספר כמה פעמים, הרקע התיאורטי הוא מאוד פונקציונלי, מאוד עוזר להבנת מה שהיא כותבת בספר על הפסיידונים. והיא כותבת על הפסיידונים, ומה שכותבים על החשיבות של פסיידונים, גם בספרות העולם, גם בגמרא, גם במקורות היהודיים, ומבחינה זאת, הסיבוב שהיא עושה בספרות התיאורטית, הוא ספרות עגול ומלא, גם אצל העמים אחרים וגם אצל היהודים. זהו, כשיופיע הספר אני ממליץ שברגע שהוא ייפול לידיכם, תתחילו לקרוא אותו מן האינדקס, מן המפתח של השמות. תסתכלו קודם על המפתח, מה יש שם. ולא חייבים לקרוא את כל הספר, אפשר לחפש שמות ונושאים שמעניינים אתכם. טוב, יש שאלות לגבי הספר הזה והנושא, הפסיידונים ואחר, או שאנחנו חוזרים לסיים. שלום פרופסור, זה חדש, עכשיו אני רוצה לדבר על הספר, we will have now new translated book of the Chava Rosenfarb, the בוצ'אן. כן, בוצ'אן, הכפר... אבל אני לא יודע מה זה בוצ'אן. אז אני אומר לך, בוצ'אן היא ביידיש, המקור, היא פרסמה אותו ביידיש, זה רומן על הכפר שהיא הייתה מבקרת של הסבים שלה, וברומן הזה, חווה רוזנפרב מתארת את חוויות הילדות שלה לפני השואה, כאשר היא ביקרה אצל הסבים, והייתה עדה, טסטימוני, של היחס בין יהודים לגויים, כי שם היו גם הרבה גויים, וזה רומן מאוד מאוד מעניין, שמתאר את היחסים בפולין, בין יהודים ללא יהודים, בין שתי מלחמות העולם. אז זה הופיע בפולנית? כן, זה נורמלי, זה אין לי ביידיש, נורמלי, אבל זה גרופה, פרופסור דליסק, כן, they have the copy and they will translate now for Polish, that will be, because they want the Polish people will start again to know the Jewish writers. לא רק the Jewish writers, אלא גם הפוגרומים שהפולנים עושים על העיירות היהודיות, כן? כן, נכון. זה היו חיים מאוד מאוד קשים. אז מה שאת אומרת, עוד לא תרגמו לפולנית, אלא עכשיו יש פרויקט כזה. נכון. אוקיי. הבת של חווה רוזנפרב היא פרופסור לספרות אנגלית בקנדה, והיא מאוד דואגת לשמר את הזכר של אמא שלה, והיא דואגת שיתרגמו את הספרים שלה, וידברו עליה, כן. אוקיי. גולדי מורגנטלר, כן? נכון, גולדי מורגנטלר היא מאוד מאוד פעילה בשמירה על המורשת של אמא שלה. הארכיון של האמא שלה נמצא בקנדה, כי
גם האמא גר בקנדה אחרי השואה, והיא סופרת יידיש חשובה ביותר, שלא מספיק מכירים אותה בארץ, מכירים אותה יותר בחוץ לארץ, והיא כתבה, היא הייתה בת 18 בגטו לודג', והיא כתבה טרילוגיה על גטו לודג', דוסבוי פולם, עץ החיים, ובשלושה כרכים היא מתארת בכרך הראשון את החיים לפני המלחמה, ובשני הכרכים האחרים את החיים בגטו בלודג'. ספר מאוד מאוד מעניין. טוב. כמו פילם, בשבילי כמו פילם. When I'm reading this book, I can see the people, I can see everything. She describes so perfectly, so exactly like you can imagine this, everything. זה אגב כן תורגם לעברית. מה תורגם? עץ החיים? כן. כן, זה תורגם לעברית, ויש לה הרבה דברים, היא כתבה הרבה ספרים. אנחנו חוזרים לפן יבלובסקי. פן יבלובסקי. I will dream about him. He's my... באיזה עמוד, אדם, אנחנו גמרנו? אנחנו היינו בעמוד 7. כן, בבית שמתחיל... רגע. עמוד 54. מה זה? עמוד 54. כן, זה עמוד 7 ב-PDF. עוד זטר זין וייב וזין קינד ויזי שלופן, זה אנחנו עוד לא קראנו. אוקיי, זה הבית הבא. רגע, אני מנסה לחשוב ביחד איתכם. Erlebt mit an Impet und träumt von die Stunden. את זה קראנו? לא. בוא תמצא את האחרון שקראנו, שלא נדלג. Und wo will, ist Jablowski erwachst wie auf Haven. Und stolz ist wieder, ist doch הפן. את זה קראנו. זה קראנו. אז מפה. עכשיו אנחנו קוראים ב-PDF או בספר? אנחנו עכשיו ב-PDF. אז זה עמוד 7, ואדם תקרא את הבית הבא. הבא. Erlebt mit an Impet und träumt von die Stunden, die Stunden, die erste. רגע. אתה אמרת errate או errate? זה לא מנוקד הרי. אני אמרתי erlebt. לא. אז רייפט? לא, סליחה. רייפט כשהוא עומד ומנקה את המחבת? כן, זה נשמע נכון. רייפט, אוקיי. אז סליחה שהפסקתי אותך, תתחיל עוד פעם משם, כן. Reibt mit an Impet und träumt von die Stunden, die erste, was hat verbracht, mit ihr sein rutänischer Sluga Marianka. Pschakrev. Ist das demolt gewesen a Nacht. אוקיי. שורה ראשונה. כן. לא, זה פולנית. זה פולנית. כל יהודים... עוד מעט נגיע. אני דיברתי על השטונדן. לא לדלג. שורה ראשונה. Erlebt mit an Impet und reibt mit an Impet und träumt von die Stunden. תרגום. הוא מנקה עם... לא מנקה. נכון שמה שהוא עושה זה לנקות, אבל המילה רייבן, מי יכול... איך? משפשף. כן, הוא משפשף, הרי הוא עם הליפה, אתם זוכרים, כדי לנקות. הוא משפשף, כן? אני מניח שאימפט זה ליפה? לא, אימפט זה אימפטוס, בתנופה. הוא משפשף בתנופה. With impact, כן.
No, impact. No, with impact. Impact. The cat is running with impact. כבר אמרנו, כן? כן. כן. הוא משפשף בתנופה, כן? Und träumt von die Stunden, והוא חולם על השעות. נכון. שורה הבאה. Die Stunden, die erste, was hat verbracht. כן. השעות הראשונות שהוא verbracht. בילה, לבלות. שהוא בילה. שהוא בילה. מתאיר, sein רוטנישר, סלוגה מריאנקה. אוקיי. עם איתה. מי הוא בילה? עם מי הוא בילה? The servant Marianka from the village. רגע, עכשיו אדם מדבר. לא, אני לא הייתי יודע מה זה רוטנישר, אז אני אני מניח שזה... יודע, אבל אתה יודע מה זה מתאיר. תתרגם כן, קודם, איתה. אתה יודע. שהוא איתה? בילה, מתאיר, איתה. איתה, זין, סלוגה מריאנקה. sein רוטנישר, סלוגה רוטנישר. מריאנקה. סלוגה מריאנקה. אנה, עכשיו התור שלך להסביר לנו, אם את יודעת, כן? סלוגה מריאנקה, זה חיה... servant from the village. The Marianka is the name of the typical the girl from the village. ומה זה סלוגה? Suga, it's servant. Suga, somebody who is cleaning in the house, who is bring the food. העוזר. Mhm. העוזר. אז מה זה רוטנישר? רוטינה, זה רוטינה, כן. פרופסור? אהה. זה אבל- כמו רוטן, רוטינה זה רוטינה. לא? It's mean that יאיר, she מה was אתה in אומר? routine- אמרתי in שזה routine נשמע she כמו- רגע, was. אי אפשר, כולם לא מדברים בבת אחת. מה אומר יאיר, כן? יכול להיות רקוב, לא? רוטן. לא, מה פתאום? סליחה. זה אזור גיאוגרפי. כן. איזה אזור? רוטנית. אישה רוטנית. Dein Routiner, her Routiner, Suga, לא, שום רוטינה. לא? האישה זה הרוטנית שלו, גיאוגרפי. סלוגה מריאנקה. אדם, כן, הרוטנים זה... רוטניה, כן? כן, רוטין. הם מוזכרים אצל אהרון אפלפלד. כן, לא, אל תגיד לי איפה זה מוזכר. האם אנחנו יכולים להגיד איזה אזור גיאוגרפי זה? אני חושב שזה על גבול רומניה ואוקראינה. כן, יש, טוב, במילונים הם לא יגידו, מכיוון שזה מילונים של מילים ולא של גיאוגרפיה, כן? וצריך לבדוק בדיוק, כן? אם מה שאתה אומר זה מדויק מבחינה גיאוגרפית. בכל אופן, כן? הוא התעסק עם העוזרת, הפן הגדול, בילה בלילה עם העוזרת מריאנקה. שורה הבאה. שקרב. זה נראה לי כללה בפולנית. נכון. דם כלבים. The calf, בפולנית, the blood of the שקרב, calf. דם כלבים. כן, כללה חזקה. הולך טוב עם חולרה. כן, אבל שקרב זה חיה לפני מלחמה טיפיקל. חולרה גם, בחולרה זה לא נעים. לא, עכשיו אין לנו חולרה, עכשיו יש לנו שקרב. בסדר, שקרב, כן. עברנו, הלאה, Ist das demolt gewesen a Nacht. כן, היה זה אז, כן, gewesen, היה זה אז חתיכת לילה? או לילה? בדיוק. הוא נזכר בבילוי עם סלוגה מריאנקה, אז בפשקרב פה זה לא כללה נגד מישהו, אלא כללה שמראה על התפעלות. יאללה, איזה לילה זה היה, אומר פן יבלובסקי. כן. עכשיו, אני אמרתי מקודם שאני רואה את זה כבית שאומר דייטשמריש. למה? בגלל הבחירה במילים טרוימט, טרוימן, שטונדן. לא, גם... וגווזן. כן. לא, גווזן זה יידיש, טרוימן זה יידיש, שטונדן, כן, שטונדן זה העניין הנוטה לדייטשמריזם.
כן, אבל זה לא בגלל הדייטשמריזם, אלא כדי להכניס שפה שאיננה יידיש בפיו של פולני לא יהודי. כלומר, השאלה היא אם בשאר השיר מוישה לייב הלפרן כותב גוון במקום גווזן. גוון וגווזן זה מה שאומרים ביידיש gleichberechtigt, זה אותו דבר, כן? כמו זין וזנן, כן? שני הדברים לגיטימיים ביידיש ואין בזה שום אינטונציה של גרמנית, כן? אוקיי. יהודית, את רוצה לקרוא את הבית הבא? לא, אני לא מסוגלת היום. אוקיי. אז שלמה? Und Zetter sein Weib und sein Kind, wie sei schlafen, und לא זי, wie sei schlafen, כן? wie sei schlafen, und למה אני אומר זי? אבל אני שמעתי זי בבית. ודאי, מכיוון שאמרת לי שהיידיש שלך, מה אמרת, מילוץ'? כן. טוב, בסדר. אז אתה יכול, תוכל בבית לדבר בדיאלקט פולני, אבל כשקוראים ספרות, כן, צריך את הסטנדרט יידיש, מה לעשות? זו הייתה הערה מיותרת, אבל אני מתרגז על עצמי שאני לא מסוגל להסתגל. לא, היא לא הייתה מיותרת, כי כל פעם שתתרגז על עצמך, יהיה לך רגש אשמה, זה יעזור שבסוף תעשה סוויץ' כשאתה קורא בפומבי. הלאה. Und auf Spitzfinger Arois auf den Häuf, vorbei vor der Stall, wo es לא כתוב בו, וו ביידיש זה או ולא או כמו בעברית, וו. wo es chrapt, chropt, aber זה לא מנוקד, chropt der Verbock, und über der Leiter zum Beudem Aroif. כן, über dem Leiter zum Beudem Aroif. Leiter zum Beudem Aroif. עוד זייטר... שורה ראשונה, גמרת הבית, לא? כן, עוד זייטר, sein Weib und sein Kind, wie sie schlafen. כן. הנה הוא רואה את אשתו ואת בנו בשנתם. יפה. Und auf Spitzfinger Arois auf den Häuf. והוא כן. בקצה אצבעו. כן. האצבעות. פינגר פה זה רבים. כן. הרויס אופן הויך מחוץ לחצר. הרויס יצא או יוצא לחצר, לא מחוץ לחצר, יוצא לחצר. הוא יוצא לחצר. פרבי פר דר שטל. תרגום. מה זה פרבי? מי יכול לעזור? כן. ביי זה אצל. לא, זה מילה אחת. אבל רגע, בלה לא באה עדיין? לא. בלה כתבה לי שהיא לא תגיע היום. אוקיי. פרבי, מי יכול לעזור? יאיר, שלמה? לא, מיד אדם? פרבי זה מילה שמתארת משהו שקרה בעבר, לא? לא. לא. פרבי, מכיוון שזהו שיר, אז הוא לא משתמש בכל המילים שהיה צריך להשתמש, אילו היה משפט בפרוזה. כשהוא אומר פרבי, הוא בלע את המילה גייט פרבי. חלף. איך? חלף. בדיוק. חלף לפני משהו. פרבי, מה עוד?
פאר דר שטל. אז הוא חלף מול מה? שטל? שטל, היה לנו כבר את זה. קרובה. רפת מול או האורווה. עורבה. אז הוא עובר, הרי הוא בחצר ושם יש עורבה, אז הוא יצא החוצה, חלף מול העורבה, והוא חרפט, משהו נוחר כנראה. כן, אבל חרופט. ביקשתי מכם, רגע, אני לא בדקתי ולא אבדוק, אבל ביקשתי שברגע שאין סימנים דיאקריטיים, תוסיפו על הנייר שאתם קוראים, אבל אי אפשר לבדוק את זה, כי אז לא נגמור אף פעם, אבל צריך להוסיף קמץ. והוא אסחרופט איפה שנוחר. דר פרבוק. זהו, אז פה, פרבוק, צריך לחפש, אם יש לכם מילון מולכם, מה בדיוק על איזה חיה מדברים. המילון שלי אומר שזה מושרש, אבל זה לא מסתדר. לא. אתה בדקת מילה לא נכונה, אני חושב. כתוב פרבוקן, שזה מושרש. אבל אתה חיפשת פועל. פה מדובר על חיה, זה שם עצם. אתה צריך לעבור. אתה צריך לעבור לפי דגושה. יכול להיות שזה עגל, כי בוק זה פרבוק. במילונים שלכם יש או אין? יש פרבוק ופרבוק ופרבוקט, והתרגום זה מושרש. אבל אתה בפי לא דגושה. תעבור לפי דגושה. במילונים עושים הבדל בין פי לפי. אז אתה לא יכול לחפש מילה שיש לה, או צריך להיות לה נקודה בפי, פי, לחפש את זה באזור איפה שיש פי שהיא F. המילון שלי, ברגע שאתה כותב את המילה פרבוק, הוא נותן, אילו היה לו את הפירושים... זה בגלל שהם לא שומרים על הסימנים הדיאקריטיים, אז זה מכניס לבלבול. מהו המילון שלך? זה של דוקטור דומינסקי שושנה. לא, אז הוא לא טוב. זה לא, כמו שאתם רואים, מי שלא מקפיד על הסימנים הדיאקריטיים, רק מבלבל את הקורא התמים. אוקיי. או שתגלה למטה, יכול להיות שלמטה היא נותנת את זה. לא, אין. המילה לא קיימת במילון. לא קיימת במילון. זה, הרי מה, תחפשו את המילה בוק. בוק זה שור. טוב, אז פרבוק זה משהו דומה, אני לא מומחה אבל יאיר צריך אולי להתעניין יותר, השאלה אם יש לו מילון. לא, אין לי מילון. כן. אז זה כנראה, אני באמת לא טוב בשמות של חיות, זה אותה חיה שבעיירה היו רוכבים עליה הילדים. זה לא בדיוק שור, אלא, יאיר, תציל אותי. אני חשבתי שפרבוק, זאת אומרת, אם בוק זה פר, אז זה פרבוק, לפני זה עגל, לפני שהוא היה פר. לא, אבל זה לא, יאיר, זה לא פר, זה פר, עם דגש בפי. פרבוק, אני לא יודע. נכון. טוב. אנחנו נצטרך להשאיר את זה בסימן שאלה. חיית רכיבה. לא, זה לא חיית רכיבה. הילדים בעיירה היו רוכבים על זה אולי האבא של העגל, כן? מי מוליד? יאיר. מי שמוליד את העגל זה הפר. הפרה עם הזרע של הפר. כן, אז אולי הכוונה לפר, כן. אני מצטער שאין אני יודע את התרגום המדויק, אבל אנחנו מבינים מי נמצא שם בעורבה. אבל הצירוף של חרופט דר פרבוק הוא לא ברור לי. חרופט זה לנחור, אז איך נוחרים את החיה הזאת? כתוב לא נוחרים את החיה, זה איפה שאותה חיה נוחרת. רגע, אבל כתוב חרפת, עם עין. חרופט.
חרופת, צריך קמץ. אמרנו שזה לא מנוקט כמו שצריך, נכון אדם? כן. טוב, כן. אבל אז צריך, סליחה שאני מתעקש, אבל אז היה צריך להגיד, והוא פארבוק חרופט, ולא בת... לא, רק רגע. קודם כל, אל תתנצל שאתה מתעקש. אם לא הייתם מתעקשים, אז לא הייתם לומדים שום דבר. איך כתוב בשורה? תקרא אותה עוד פעם. והוא חרופט דר פארבוק. והוא חרופט, איפה שנוחר, אותה חיה. מה לא בסדר? כן. הוא חרופט, אוקיי. אבל אדם העיר הערה אחרת. אדם אמר שכתוב חרופת. כן. יש עין אחרי הפה. אז למה לא אמרת? אתה קורא משהו שלא כתוב. כתוב חרופת. כן. יכול להיות, כן? לא יכול להיות, אפילו זה נכון, שברגע שהיומת היא עת, יש בזה מין הוזלה או מין הגסה. הרי נוחר בן אדם, כאשר חיה עושה רעש של נחירה, אז מוסיפים העת הזה, כדי להגיד שזה לא בן אדם שנוחר, אלא חיה. כן? ויכול להיות שחרופן, למישהו, אפשר לבדוק במילון אם יש לכם חרופן, אלה מילים לא רגילות, אז אני לא יודע אם הגרר דומינסקי, אבל למישהו יש הרכבי? זה לא נגיש לי, אני מתנצלת. אוקיי. תכף אני. פרבוק זה לא פרובק, פולנית? מה זה, לא, אל תשאלי, תגידי מה זה פרובק בפולנית? פרובק זה חיה in big houses, rich houses, somebody who is coming from the village to work with the cow, to do all this job, what is not for somebody who is... לא, רגע, אנה, את מבלבלת אותי, את אומרת שזו חיה וזה מישהו שבא לעבוד. זה לא בן אדם, אז איזה מין חיה זאת, פרובק? אני חושב שזה... אולי זה חמור? לא, אני לא יודע. מה, אנה, פרובק, איזה חיה זה בפולנית? פרובק זה אדם. לא. כאן מדברים על חיה, לא על בן אדם. אוקיי, שורה הבאה. Und über der Leiter zum Beutlem Aroif. כן. ובאמצעות הסולם הוא עולה אל העלייה. מה המילה הראשונה ביידיש? Und über der Leiter. לא כתוב דר. כן כתוב דר. Und über der Leiter zum Beutlem Aroif. כי אצל משה לייב הלפרין, המין של לייטר, של סולם, זה די לייטר. שזה, כן, בפולנית יכול להיות די לייטר. איבר די לייטר צום בוידם ארויף. איך תרגמת? באמצעות הסולם, או... המילה באמצעות לא כתוב. איבר, מה זה איבר? אולי במעלה. מעל. במעלה הסולם. נכון, הוא מעל הסולם, במעלה הסולם אל הבוידם. הוא עולה אל העלייה. כן, בסדר. יאיר, הבית הבא. זישלפט. זישלופט, und erweckt sie und nicht ihr golden Gitter, Glätt und Kusch, und sie nimmt und nimmt Rob von ihr Leib, סליחה. לייב זה אריה. Leib, die Worte entwurmt ihr Leib, סליחה עוד פעם. Leib
seine Hand durch ein Hemd. כן. שורה ראשונה. שורה ראשונה, sie schläft und erweckt sie und nicht ihr הגולדן, היא ישנה. רגע, אני לא הבנתי אם קראת נכון את החלק השני של השואה. Sie schläft und erweckt sie und nicht ihr הגולדן. גיט, לא ניט, זה גימל. לא, גיט, לא ניט. und גיטר הגולדן, סליחה. אוקיי. האמת שצריך לקרוא את שתי השורות, כי בשורה הראשונה המשפט נקרא בהם, רגע, אבל קודם תתרגם את השורה הראשונה. ישנה. מי זה היא? זאת שהוא בילה איתה כנראה, או שהיא... מריאנקה. מריאנקה. אז תשימו לב, אני סיפרתי לכם שבאוסטריה, החברה שלנו, כן, פרידל, ההיסטוריונית האוסטרית, סיפרה לנו בזמנו שבערים באוסטריה, בקרינתיה, ליד איטליה, אדם יכול להיות הנכד של עצמו. כאן, בפואמה הזאת, פתאום אנחנו שמים לב שלפן יבלובסקי היו שתי אהובות שזה לא אשתו, רוז'ה ועכשיו מריאנקה. יש לנו כאן בקיצור תיאור שמה שפן בפולין, על פי משה לייב הלפרין, מסוגל לבלות. כן? זאת לא אהבה רומנטית לאישה זרה, אלא זה ממש הפקרות. אוקיי, תתרגם את השורה הראשונה. היא ישנה, והוא מעיר אותה. והוא מה? מעיר אותה מהשינה, לא? וקזיון. וקזיאויף. הוא מה? איך אמרת? מעורר אותה מהשינה. מעיר אותה מהשינה. מאוד ג'נטלמני. אדם ישן ואתה מעורר אותו. אוקיי. ונותן לה, גולדן זה זהב. כן, ועכשיו בשורה השנייה, מה הוא נותן לה? השנייה ביידיש. הוא נותן לה לטיפה או חיבוק, הוא נקוש בנשיקה. לא, שכחת שקודם אנחנו קוראים ביידיש, ואחר כך אנחנו מתרגמים. גיטר הגלט, הוא נקוש, הוא זינמת. אוקיי, תרגום. הוא נותן לה חיבוק ונשיקה, והיא לוקחת. שורה שלישית. הוא נרנם את הרוב, פוניר לב, לא, איזה לב, אין שם שום אריה. לייב די וורטה. די מה? די וורטה. ורטה. ורטה. זה בלי קמאס, כן, ורטה. אוקיי. הוא נרנם את הרוב והוא לוקח. לא. הפועל, מהו הפועל? הרוק נמן. נמן זה לוקח, אבל הפועל הוא לא נמן, הפועל הוא הרוק נמן. זה יכול להפשיט? לא. כן? הוא מוריד, הוא מפשיט. כן? מפשיט ממנה את הסחורה. לא, ורי זה סחורה, אבל פה לא כתוב ורי, כתוב ורטה. ורטה. לא יכול לתרגם מילה על פי חלק מהמילה שזה דומה למה שאתה יודע. אז אני לא יודע מה זה ורטה. ורטה. ועכשיו השאלה, אנה צריכה לעזור לנו, איזה מין בגד זה שיש לעוזרת פולניה.
יש משהו בפולנית ורטה? אנה? כן, כן, אני חושבת. ורטה, coś jest warte. מה זה בפולנית? חשוב, something חשוב. לא, אז כנראה שלא. זה סוג של בגד, ורטה, כן, סליחה. אני לא יודע איך הוא נראה. אפשר לחפש במילון, אבל קרוב לוודאי שלא נמצא. במילון שלי זה איננו. זהו. ואין לנו מילונים אחרים. בכל אופן, הבגד שאותה עוזרת לובשת כשהיא ישנה. אני לא יכול להגיד מה זה בדיוק. יש לנו כבר 2 מילים שאנחנו לא בטוחים. שורה הבאה. זה סוג של פיג'מה כנראה. כנראה זה לא מספיק לצורך תרגום. כנראה, אבל לא נסתפק בזה. שורה הבאה. Erwarmt ihr Leib seine Hand durch ein Hemd. הוא מחמם את הלייב שלה. לייב זהו אור הגוף. זאת אומרת, הוא מחמם את גופה. גופה, דרך שהוא מכניס את היד מתחת החולצה. איפה כתוב? seine Hand durch ein Hemd. דרך באמצע, כן, על דורכן. באמצעות החולצה. כן, לא מכניס שום יד. כן. איזה מוח כחול יש לך, לא כתוב ככה. כן, הלאה. דוך. אבל הוא מחמם דרך החולצה. דרך החולצה. אין שם שום יד. אוקיי, הלאה. לא, יש. הלאה, אני עכשיו. רגע. אדם אומר שיש יד. איפה יד? כתוב במפורש הנד. יש אפילו ידיים. אז בבקשה, אל תספרו לי סיפורים. מה כתוב ביידיש? Es war mit ihr Leib seine Hand durch ein Hemd. השאלה, ידיו מחממים את גופה, השאלה, יש לנו פה שאלה בעסקי אהבה. האם הוא מחמם את גופה כשהוא מחבק את חולצתם מלבר או מלגו, מבחוץ או מבפנים? דוכנהמט, אם זה היה מתחת לחולצה, לא צריך להגיד דוכנהמט. פה החולצה הוא הדבר. אני לא יודע, רבותיי, אני לא מומחה לעסקי אהבה עם עוזרת פולניה. יש לנו פה שאלה הלכתית. אני מודה שאינני יודע לדייק בתרגום. כן? יש אומרים דורכן. כן. דוך יכול להיות באמת מתחת לחולצה, כן. אבל דוך יכול להיות באמצעות החולצה. אבל אנחנו, זה תיקו רבותיי, עד שלא נהיה פן יבלובסקי ויהיה לנו עוזרת כזאת, לא נדע. הלאה. עכשיו אני. כן. Zeit בשביל. Was Art ist die größte Lebna? לבונה. לבונה. כן. מדברים על הירח, לבונה. כן, לבוני. Was guckt durch der Tier ohne Beuden rein. Sieht nur das Leben von der schönen Marianka. Ich lebe. Schmeckt mit Korn mit Blumen und
sein. זהו. תרגום, שורה ראשונה. Was Art ist die Größe לבנה die Scheine. רגע, קודם כל... רגע, את לא קראת, יש מילה שלא. נכון? תקראי עוד פעם את כל השורה. Was Art ist die... לא כתוב is. אם die Größe... Was Art im? die Größe... אדם תיקן אותך. מה אתה אומר, אדם? כתוב אם או עיר? אם. die Größe לבונה. לבנה בעברית זה ירח. ווס ארט די גרויסה לבונה. די שיינה. כן, עכשיו התרגום לא קל. ווס ארט עם... ארט עם. תרגום. ווס ארט עם. is the art? לא. מי יכול לעזור לאנה ווס ארטים? אני לא יודע ארטים. בסדר. מי יכול לעזור לך? כן. מה מפריע לו? לא, מפריע, המילה מפריע בכיוון, אבל מה אכפת לו? מה אכפת? מה אכפת לו? ליבלובסקי, מה אכפת לו? הלאה, ווס ארטים? Größe, the bigger לבונים זה white color? רגע. אחרי המילה אם, ווס ארטים, יש קומה? כן. רגע, אני שאלתי אם יש קומה אחרי המילה אם. לא. כי היה רצוי, מכיוון שבחצי הראשון, ווס ארטים מה אכפת, לא? ועכשיו עוברים לדבר לא על פן יבלובסקי, אלא עוברים לדבר על הלבנה, על הירח. די גרויסה לבונה, די שיין, the nice, the white. לבונה, great moon. The great moon, the beautiful. great moon. עכשיו, אני מתקן את עצמי, לא צריך קומה. למה? כי הקריאה הנכונה של השורה, וסרטים די גרויסה לבונה די שיינה, מה אכפת לו? הלבנה הגדולה, היפה, ואז מוסיפים שמסתכלת מה הוא עושה. שורה שנייה. Was guckt durch der Tier von dem Boden Ahain? Ahain. תרגום. What is look? Durch is the durch. I don't know in English. Through the. דרך בעברית. Der Tier on the roof. לא, דרך, מה אכפת לו הלבנה הגדולה, היפה, וסקוק, שמסתכלת דוך דרך דרך הדלת? לדלת, לדלת to the boyden, in the roof. פון בוידם, דרך הדלת של הבוידם. שתי השורות האלה, כן? כן. מתארות את פן יבלובסקי, שהוא במעשה אהבה עם מריאנקה, ולא אכפת לו, it doesn't matter to him, שהלבנה בשמיים רואה דרך הבוידם, דרך הדלת של הבוידם, מה הוא עושה. כן. שורה שלישית. Herzet nor das Leib von der... לא,
לייב זה אריה, הוא רואה אריה, אין שם שום אריה. ארזט נור דוס לייב. לייב. לייב פון דר שיינר מריאנקה. תרגום. ארזט נור דוס לייב. לא, לא, ארזט. קודם כל, איך את מתרגמת? ארזט. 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 מה זה הפועל זן? זן. ביידיש. זן. מי יכול לעזור? לראות. לראות. ארזט, הוא רואה. הוא רואה, נכון. ועכשיו המילה נור. נור, דוס, נור. לא, לא, לא. רק את המילה נור את צריכה לתרגם. ארזט נור. הוא רואה נור. only. מה? only. רק. only. הוא רואה רק. Das Leben von der Scheine. מה? He's looking only for the beautiful. לא, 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 לא. את רצה מהר מדי. ארזט נור. הוא רואה רק, מה הוא רואה? רגע אחד, אני שואל, ארזט נור דוס לייב. מה זה דוס לייב? דוס, only to this. מה זה דוס לייב? בשר. לא, לא, רגע. אני רוצה שאנה תבין, שאי אפשר לקפוץ מעל למילים. אם את לא בטוחה מה זה לייב, לא תוכלי להסביר את הדברים האחרים. לייב זה לא לייב. לייב זה אריה. כן. לייב, תשימו פתח מתחת לשני היהודים, כן. זה יעזור לכם. ארזטנו, הוא רואה רק, מה הוא רואה? רגע. דוס לייב, את הגוף. אמרנו שהמילה לייב זה האור. ביוטיפול גוף. חר מריאנקה ביוטיפול גוף. הוא רק רואה את הגוף של מריאנקה היפה. יפה. שורה. סליחה, במריאנקה יפה או בגוף דה מריאנקה יפה? אז בואי תקראי את השורה כולה ונראה. ארזט. Erzet nor dos Leib von der Scheine, the Scheine, von der Scheine, the beautiful Marianka, the goof of the תודה beautiful לאל, תודה לאל. את ענית בעצמך לשאלה. עוד שורה יש? גמרנו את הבית? Ihr Leib schmeckt mit Korn, mit Blumen und Wein. Wein. Wein, der Wein. אוקיי. רגע אחד, לא לקפוץ לווין, רק רגע. עיר לייב, תרגום. חר גוף. כן, הגוף שלה, שמק. Schmeckt ist schmeckt, the tasty. לא טייסט, לא כאן, זה מריח. מריח? זה לא מריח. זאת אומרת, האודור של הגוף, סמלס. אודור, שמקט, זה אודור. כן. הגוף שלה, סמלס. The smell, corn. The smell with the... קירס. קורן זה לא... איך אומרים קורן בעברית? קורן זה דגן, זה כמו באנגלית קורן. דגן. קורן, זאת אומרת, נכון. עם מה שגדל בשדה, שמזה עושים לחם. אז הגוף שלה מריח מדגן. כן, מדגן. בלומן. בלומן זה בלומן, זה flowers. כן. ויין. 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 זה ויין. ויין. כן, ויין. יש לנו כאן תיאור, כן, של החושים, the senses של יבלובסקי,
כשהוא מחבק את העוזרת מריאנקה. גמרנו בית? כן. אני גמרתי, תודה. אוקיי. מי עוד לא קרא? יאיר? glätt sie und ruft sie, Marianka, mai Anjol. מוי אניול. Muy Anjol. לא מספיק, רגע, לא מספיק שיש לכם בעיות עם יידיש, עכשיו יש לכם בעיות עם פולנית. הלאה. Anjol. heißt, und sie folgt ihm. אניאלה, מוי אניאלה. Sie folgt ihm und kuscht ihm die Hand. Hand, כן. Nu, dankte dem Van Gogh, was ist geboren, a polnischer Fan in der polnischen Land. שורה ראשונה. הוא גלט זי... את השורה. אני קורא, גלט זי ונרופט זי מריאנקה מי אניול. מוי אניול. מוי אניול. כן. הוא מחבק אותה או... לא, גלט זי. מלטף אותה, הלאה. ונרופט זי, אני לא יודע מה זה רופט. גוף זי, קורא לה, מכנה אותה. רופן. תודה לאל, כן? איך הוא קורא לה, איך הוא אומר לה? מוי אניול. מוי אניול, מוי אניול, מריאנקה, מוי אניול. He was so romantic. אבל רק רגע, אנה אומרת מוי אניול, אבל מה כתוב ביידיש שם? כתוב מוי אניול או שאני טועה? מוי אניול. אוקיי. מוי אניול. האם זה דיאלקט מסוים, אנה? כן, נכון. זה מוי אניול. זה אחרת. מה? לפני מלחמה, the man was always to say to the ladies, מוי אניול. כן. כאן לא כתוב כמו שאת אומרת, לא כתוב מוי אניול. מוי אניול. מה התרגום, אנה, מוי אניול? מוי אניול, my angel. my angel, מלאך שלי. כמובן שבמעשה אהבה הגברים אומרים כל מיני שטויות שהם לא מאמינים, או שהם לא אומרים כשהם במצב רגיל, אז הוא קורא לעוזרת מריאנקה מלאך שלי. שורה הבאה. heißt לא, heißt nicht, heißt. לא, heißt und sie folgt ihm und kuscht ihm die Hand. לא הבנתי מילה אחת שקראת. heißt, רק רגע, heißt und sie, מה המילה אחרי זי? folgt ihm. und kuscht ihm. לא הבנתי את המילה. אחרי זי. פולן זה, מה זה מציקה לו? איזה אותיות? אני לא הבנתי את המילה. א' למד נון ת'. א' למד נון ת'. ותחת האלף יש פתח. לא, זה ג' ת'. זה פלקטים. פולקטים. פולקטים. heißt und sie folgt ihm. עכשיו תתרגם את זה. מי יכול לעזור? זה נקרא או קוראים לו? לא. מי יכול לעזור? heißt und sie folgt ihm. אדם? הייסן זה גם כמו לתת פקודה, כמו לתת הוראה. אז הוא מורה לה, אומר לה לעשות משהו, und sie folgt ihm. והיא מצייתת לו. כן, הלאה.
ומנשקת אותו, ונקושטים דיון, ומנשקת לו את היד. אוקיי. שורה הבאה. נו, danke dem Fanny Bug, was ist geboren. נו, לא הבנתי לגמרי. עוד פעם, השורה ביידיש. נו, dankt dem, ועכשיו במרכאות, Fan Bug, was ist geboren. נו. במרכאות איזה אותיות יש במילה? בוג. גבוירן. פתח, ובוג, בית וו' ג'. פנבוק, פנבוק. אדון. הוא דנקתם דם פנבוג, האדון. אדוני. פנבוג. ווסר גבוהים, כך כמו שהוא נולד. זאת אומרת, במקור שלו. פנבוג. הוא מודה למעמדו. כן, ווסר איז גבוהים, כן. הולם למעמדו. פולני, אדון פולני במולדת הפולנית. כן. זאת אומרת, במעשה האהבה וההיענות של העוזרת מעלה את גאוותו של פן יבלובסקי, שהוא נולד כפי שהוא נולד בפולין. זאת אומרת, האקסטזה של האהבה מספיקה לפן יבלובסקי לראות את עצמו כאדם בעל מזל. בעל מזל ופטריוט פולני. ופטריוט פולני. אהבה ופטריוטיזם, כן, באו ביחד לעולם. טוב, אדם, הבית הבא. Erglet sie und ruft sie, Marianke, Mojanjol, Mojanjol, und legt sich zu ihr auf den trockenem Streu, und schön ist zu sehen, wie sie schreckt sich, und gut ist zu fühlen ihr Leib, wie zittert הזוי. אוקיי, שורה ראשונה. אנחנו מרגישים פחות רחמים פתאום על פן יבלובסקי. נכון, פתאום פן יבלובסקי לצערי, כן, מופיע כאדם שהמטאפיזיקה, המיסטיקה, כן, רחוק ממנו לגמרי, הוא בשר ודם, כמו היצורים שנמצאים ברפת שלו, כן. בבקשה. גלטזי, אני בטוח שאני טועה שאני אומר שהוא שמח. לא, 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 לא. לא. איך גלט? תקרא את השורה עוד פעם ביידיש. גלטזי ונרופטזי. מריאנקה, מויאניול. כן. גלט זה לא מלטף פשוט. לא, לא, עכשיו זה התור של אדם. גלטזי, כן, הוא מלטף אותה. הוא מלטף אותה וקורא לה, מריאנקה, מלאך שלי. שורה הבאה. Und legt sich zu ihr auf den trockenen Streu. כן. legen sie. sich legen, לשוכב. משכיב את עצמו. legt sich, כן. legt sich. הוא משכיב את עצמו על טרוקנם, שטרוי. לא, לא, צועיר, קודם, רגע, חכה. צועיר, כן, נכון. הוא משכיב את עצמו עליה. לא כתוב, רגע, לא כתוב אויף עיר, כן? אליה. אליה, אנחנו לא יודעים אם עליה, לצידו או מתחתיה, אנחנו לא יודעים, כן? הפנטרוקנם שטרוי, שטרוי זה קש? כן. וטרוקנם... על הקש היבש, כן. יבש, לפחות זה. Und schön ist zu sehen, wie sie schreckt sich. תרגום. ויפה לראות איך היא פוחדת. נכון. Und gut ist zu fühlen ihr Leib, וטוב להרגיש את גופה. עכשיו, אצל מי זה יפה לראות איך היא פוחדת?
רגע. מוישה אלפרין? יש פה אבל משפט אחרון. לא, אני רוצה פה. מה זה יפה? בעיני מי זה יפה לראות איך מריאנקה פוחדת? פניה בלובסקי. אוקיי, הלאה. ויסה ציטר זוי. ציטר. איך היא רועדת לה. כן. או איך היא רועדת כך. כך. אז הוא נבל, פניה בלובסקי, כמו בשיר של ביאליק. כן, למה הוא נבל, אדם? כי הוא... אני לא רוצה להגיד אונס, אבל אני בא מעולם של המאה ה-21, אבל הוא נהנה לראות את הפחד ואת הסבל שלה. יש לי גרסה אחרת, אבל לפני שאני אגיד את הגרסה שלי, מה חושבים הנוכחים? למה הוא נהנה לראות את הפחד שלה? מפני שהיא תלויה בו לפרנסתה. סך הכל זה יחסי מרות. אז למה הוא נהנה? למה הוא צריך ליהנות לראות שאדם מפחד? זה מראה לו את יכולתו לשלוט, שהוא שולט עליה. שהוא יודע להפחיד, שהוא מעלה... זו גרסה אחת. גרסה אחרת יכול להיות, כי זה באמת מעניין. למה מוישה לייב הלפרין, כן, אומר שבמעשה אהבה הגבר נהנה לראות איך שהאישה מפחדת, ולמה היא מפחדת? רבותיי, זהו פרק ביחסי אהבה שאני לא מכיר, אז אולי אני לא אגיד את הגרסה שלי. אוקיי, הלאה. הבית נגמר. הבית נגמר. טוב, נקווה שבבית הבא גם כן הסצנה נגמרה. שלמה? Träumen ist schön, Träumen. Zu träumen ist schön, aber... סליחה? לא aber, ober. Aber wer ist dem Träumer? In Träum lebt über vergangenem Glück. Amol aber kommt mit dem Glück, mit dem Teuten, a Teuter Vergänger Unglück zurück. Vergangener Unglück zurück. Vergangener Unglück zurück. Vergangener. עכשיו, לפני שאתה קורא את השורה הראשונה, מתברר לנו פתאום, שכחנו שהוא נמצא בבית קפה בניו יורק. זה הכל היה חלום. אוקיי, שורה ראשונה. טרוימן ist schön. טרוימן זה משהו עם דמעות. לא. לא, זה טרוימן. זה לא טרן. זה לא טרן. תפסיק לעשות אסוציאציות עם מילים שאתה מכיר. טרוימן לחלום. טרוימן זה חלום. לחלום זה יפה. כן. אבל wie... לא aber why is dem Träumer? אבל אבוי... רגע אחד. כאן מוכח שאני צדקתי כשביקשתי שכל פעם שאתם קוראים ואני מתקן אתכם, תוסיפו את הקמץ או את הפתח מתחת, הרי יש לכם הטקסט בנייר, אתם הדפסתם אותו. למה לכם לחזור על אותה טעות 5 פעמים? אם אתם תעשו מאמץ קטן, וכשמתקנים אתכם, מוסיפים את הסימן הדיוקריטי, זה יעזור כדי שבפעם הבאה, אוקיי. כן. אבל why is dem Träumer? אבל
לא וי. וי is the trot. אבל אבוי לחולם. יפה, שורה הבאה. אינטרוים לפטר איבר פרגנגנם גליק. מהו הפועל? איברלבן. מה זה איברלבן? לבן זה לחיות, אבל מה זה איברלבן? זה כאילו בחיים אחרים. לא, איברלבן לחיות מחדש, להתנסות שוב, כן? בחלום הוא חי מחדש. כן. פרגנגנם גליק, את המזל שעבד, שהלך. מן העבר. לא את המזל, את האושר מן העבר. הלאה. אמול אובר קומט מידם גליק, מידם טויטן. תרגום. פעם מגיע... רק רגע, אני שואל, אמול כתוב שם במילה אחת או בשתיים? מילה אחת. אמול זה פעם. כן, בסדר, הלאה. פעם אובר קומט מידם גליק, מגיע עם המזל, מידם טויטן, עם האושר המת. עם האושר. פעם אבל, האובר דילגת, פעם אבל מגיע עם האושר המת. הטויטר פרגנגנר אומגליק צוריק. מה מגיע? הטויטר פרגנגנר אומגליק צוריק. מה פה, רגע, מה פה שם העצם? האומגליק, הגליק. נכון, לא הגליק, האומגליק. אומגליק זה ביש מזל. זה לא מזל. אסון, כן. אסון, אוקיי. אז אותו ביש מזל שהיה בעבר, כאילו חוזר. לא, בעבר היה אושר מת. לא ביש מזל, אושר מת. בעבר היה, והוא חוזר. אבל הוא חוזר כאסון. האושר המת זה החלום שכבר הוא לא יכול לחיות אותו, ואז כשהוא נזכר בחלום באותו אושר מת, שכבר איננו, אז מגיע אליו התודעה של האסון. מאוד יפה. כן. הנה. זה ממש קשה. זה נכון. אנה נאנחת. כן. נכון, צריך להנח. Jablowski bleibt Stein bei dem Schein von der Gas. Bei dem Schein von der Gas. Gasplam. גזפלם. כמו באנגלית. גזפלם, נכון. לא, גזפלם. אוקיי. פלן, הגז פלן. noch Heint ist im Umklor. Umklor, בסדר. Was dann ist geschehen. Nacht, wenn Reis scheinbar Häufen Beuden. Dort hat die Marianke dort hängen der Zen. Oho. Jablowski bleibt Stein. Jablowski Stein, לא Stein, אלא Stein. Stein. He's standing, bleibt, he's, I don't know. He remains standing. He remains. נשאר עומד, כן. כן, bei dem Schein von der גס זה גס, נכון? גס זה גס, כן. פלם
Flam. לא פלם, לא Flam is פלם. the פלם. Flam is the פלם. when you have the lamp of the gas. נכון. פלם זה אבל אני לא שלהבת. יודע מתרגלת. אני... להבת הרחוב, הכוונה, כנראה שהפואמה הזאת מדברת על ניו יורק, אולי לפני שהיו אלקטריפיקציה של האור ברחוב, אלא היו פנסים ברחוב, שהיה להם להבה שמאירה את הרחוב. אז יבלובסקי נשאר עומד ליד הלהבה. טוב, רגע. כן? לא ליד הלהבה, ליד התאורה של הלהבה. ליד התאורה של הלהבה ברחוב, שורה הבאה. רגע, הערה אחת, סליחה? כן. לא כתוב גס פלם, אלא גז פלם. גז, נכון, גז. גז. הזין, צריך להגיד את זה ברור. זאת אומרת, להבת הגז, הייתה תאורה על ידי גז. היה לום, הייתה נורת רחוב שמופעלת על ידי גז. שורה שנייה. אני אמרתי שלמפה, גז למפה, כן? כן, אני שמעתי סמך, אבל צריך הייתי לשמוע זין, גז. אוקיי. גז. noch heint is im Umklor. Was dann ist geschehen. כן. noch still hint is. כן, עוד היום. עוד היום. is im Umklor. כלור, is כלור? לא, שום כלור. noch heint is im Umklor. עוד היום לא ברור לו. nicht כלור, Umklor. לא ברור לו. It's not clear to him. unclear, okay, Umklor. Unclear, כן. Even today. It's not clear for him. Was da ist geschehen. Was dann is geschehen. What is going? What קרה דן אז. שהוא עלה by night during the night when הרייש והגרש, ריז, זה קיצור של איז. ונריז, כן? איז, einmal still, one more, כשהוא פעם אחת, öffnen, beiden, in the roof, öffnen on the roof. כשהוא עלה פעם, לא ברור לו מה קרה באותו לילה, כשהוא עלה פעם אחת אל הבוידם, כן? hat die Marianke dort hängen der Zen. Hängen is to keep it someone. Hängen is to... לא. הוא, כשהוא עלה פעם אל הבוידם, לא כשהוא פגש את מריאנקה ישנה, אלא אחר כך, יום אחד, הוא עלה אל הבוידם, ומה הוא ראה? מריאנקה דורט הנגן. הוא ראה את מריאנקה תלויה. מריאנקה התאבדה. She made suicide, and she was, איך אומרים? הנגן. She was hanging. She was hanging. When you have to hang to... נכון. אני לא ידעתי בעברית חנגן, אני הבנתי, אבל חנגן it's to the boygen, all the people going to the boygen to do the חנגן. אוקיי. עכשיו להבין למה היא פחדה, אבל למה she wanted to חנגן? יאיר מדבר, אי אפשר שני אנשים. מה אתה אומר, יאיר?
לא, לא, זה אני אמרתי, זה שלמה. אני אומר שעכשיו שאתה מגלה כשאתה ראית אותה תלויה, אתה מבין למה היא רעדה ופחדה. אולי, כן. יכול להיות שהיא פחדה להיריון. בדיוק. אולי, כן. אני מלא אהדה שאתם יודעים להרגיש מה שמריאנקה הרגישה, אני לא יודע. כן, לא הייתי... אבל זה אפשרות, כן? האם בזה נגמרת הפואמה? לא. לא. זה אפשר, זה פן יבלובסקי יכולה, he want to go to the America, maybe she was in love, מריאנקה, she want to hang. רגע, אני רוצה להבין מה שאנה אומרת. את אומרת שמה? שהיא רצתה ללכת לאמריקה ויבלובסקי לא לקח אותה? אפשר. אבל לא כתוב בפואמה, אנחנו לא יודעים. אני לא יודע, זה דיווגציה. כן, אנחנו לא יודעים למה מריאנקה התאבדה. באמת לא יודעים. כן, אלא אם כן, לא יודע, כן, אפשר להסביר בכל מיני צורות. יכול להיות שמריאנקה הייתה חכמה מדי בשביל עוזרת, והיא ידעה שיבלובסקי זה דבר זמני, מקרי, ושלא יהיה לזה שום המשך. כן? כן. אוקיי. הבית הבא, אדם. יש... אדם ממשיך. אדם שומע? אתם שומעים אותי? כן, יש פה, אבל אני לא... אני שומע אותך, אבל אדם לא שומע כנראה. לא, אני שומע, אתם שומעים אותי? כן, כן. עכשיו כן. כן, תמשיך הבית הבא. Der Mond sich Jablowski in Teut von sein Sluga, wird blass sein Gesicht und es neugt sich sein Kopf. A viele des Binteln pon im Gedenker, a viele des Bentel das Reute in Zop. שורה ראשונה. סליחה? שורה, גמרת בית, כן? כן. Der Mond sich Jablowski in Teut von sein Sluga. כן. נזכר לו יבלובסקי במוות של הסלוגה שלו. של המשרתת שלו. כן. wird blass sein Gesicht und es neugt sich sein Kopf. הפנים שלו נהיות חברות ונויקט? כואב? הראש נוטה כלפי מטה, כן? הוא מוריד את הראש מרוב מאמץ הזיכרונות. נויגן זה להטות את הראש. אני מניח שהוא לא מטה את הראש כלפי מעלה, מתוך הנאה, אלא כלפי מטה, מתוך צער. כן. אפילו דוס פינטל פונים גדנקטר. אפילו... גדנקטר. גדנקטר. כן. אפילו הנקודה בפנים... של מריאנקה, הוא זוכר. הוא זוכר. אפילו פרט קטן כזה, כמו נקודה בפנים, הוא זוכר. זאת אומרת, היא עומדת מולו, כן, כמו חיה, הלאה. אפילו דוס בנטל, דוס רויטה אין סופ. אפילו הבנטל? סרט, הסרט האדום בשערה, בצמתה, סליחה. בצמתה. אינסופ, נכון. בצמתה. כן. כן. אני מתנצל לסיים ככה איך שאני סיימתי, אבל נגמר לנו הזמן לצערי. סליחה. אנחנו רצינו לראות את הפינאלה, אבל כמה בתים יש לנו עוד? יש לנו עוד... אוי. כן. עוד הסיום עצוב מאוד, אבל ככה זה כנראה עם יבלובסקים כאלה. אנחנו מרחמים עליו,
אבל לא מזדהים איתו. אנחנו סיימנו כאן, היום יום רביעי, ניפגש ביום שני הבא, 5:45 כדי לקשקש, וב6 נתחיל ביום שני הבא, נגמור, ואז נעבור ליחיאל פיינר, למבוא שלו לספר השירים. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכולם, תודה רבה.